טלוויזיה, רגע, עכשיו. יום חמישי בערב, קריית שמונה, זה לא חג סוכות, לא פסח, אפילו לא פורים. זהו חג אחר לגמרי, שימו לב, חג המדענים. רוצים להיות מדענים? בסינדיקציה ארצית ועולמית נערך השבוע במכון המחקר מיגל בקריית שמונה ליל המדענים, בפעם התשיעית ברציפות. המטרה של הערב המקסים הזה זה באמת להפגיש את המדענים עם הציבור הרחב, על מנת שבאמת הציבור יבין מה מתרחש מאחורי הקלעים של כל העשייה המדעית, ואיך המחקר והמדע בעצם משרתים את האנושות בחיי היום-יום. רק כמה כפיות מלח צריך בשביל שהביצה תשקע, אתן סופרות. המלח גורם למים להיות צפופים יותר, אז הם נהיים גם כבדים יותר, המשקל שלהם, אפשר לראות שהביצה כבר ממש צפה. אז המטרה של הניסוי שלנו פה היום זה לראות איך נוצרות מערבולות וגם להסביר מדוע. המטרה של הדוכן זה פה, הבאנו תלמידים שלנו בבית הספר, להציג את הידע שלהם בכימיה, להביא כימיה קצת לחיי יום-יום. יש לנו מחקר כרגע שבודק השפעה של השקיה במי קולחין לגידול זיתים. בדרך כלל אנחנו מגיעים עם סדנת תכנות לילדים, נותנים ילדים לתכנת, בסדנה תוך 40 דקות הם בונים משחק משל עצמם. הציבור יכול פשוט להיפגש עם מדענים בגובה העיניים, לשאול שאלות, להתנסות, לחוות. כל האופי של האירוע הזה, כמו שאתם רואים, הוא מאוד לא פורמלי. המטרה לעודד אנשים גם לצרוך מדע וגם לפנות ללימודים מדעיים. ליל המדענים אמנם ביסודו נועד לזעתותים, אבל למדע כידוע אין גיל. גם המבוגרים מצאו עצמם נמשכים לדוכנים כמו פרפר לאש, ונהנו לא פחות מהילדים עצמם. הקטנה השתתפה בניסוי יצירת מים כבדים עם מלח. חלק לימדו את ההורים שלהם, הילדים ידעו את התשובות וההורים לא ידעו את התשובות, זה גם היה מעניין לראות. אנשים מחכים לזה, וכשהם שומעים שיש, אז הם אומרים, זה כיף, וככה מתלהבים ורוצים להגיע. ואתם רואים את זה בעצמכם, אתם יכולים לראות באמת שההיענות מאוד יפה. שיותר קהל מגיע בקהל יותר מגוון, אני רואה דווקא יותר עניין של ההורים. אם תמיד זה היה שהיו קודם שולחים את הילדים, אז עכשיו הם גם נשארים לשמוע ושואלים ומסתכלים גם. ילדים מאוד סקרנים. יש פה מגוון רחב של דברים. למי מכם שחושב שלמדענים קשה לרדת ממגדל השן שלהם ולהסביר לזעתותים מה הם עושים ביומיום, חישבו שנית. זה באמת עבור המדענים זה אתגר מאוד גדול, והם פשוט נהנים מזה, ממש יש להם סיפוק אדיר לראות את האנשים ואת הילדים מתעניינים ושואלים שאלות ומסתקרנים. איזה אוכל הם צריכים? אני חושב שזה די חשוב למיגל במיוחד להיות קשורים לקהילה. זאת אומרת, זה פחות חשוב לתל אביבים, והיו תקופות שתל אביב למשל לא השתתפו בפרויקט הזה של ליל המדענים. לנו זה מאוד חשוב, מפני שבסך הכל מיגל מבינה שהתפקיד שלה בתוך האצבע של הקומקום, הזה של האצבע הגליל, זה מאוד מקשר אותנו, וזה חשוב לנו גם לחיבור לקהילה. זאת אומרת שגם הציבור הרחב יכול להעצים את המדענים, ולא רק המדענים יכולים להעצים את הציבור, ויש פה אמירה מדהימה, וזה באמת באמת מקסים לראות את זה קורה בשטח. הילדים האלה הם מתעניינים במה שקורה, והם מתעניינים במדע, והם מוכנים ללמוד, אם מראים להם ומסבירים להם ומגישים להם בצורה טובה, אז זה דור מצוין, יש לו בסיס טוב, הוא רגיל לעבוד על מחשבים מגיל צעיר, וזה בסיס מצוין לעבודה במדע. ואצל ישראלים כמו אצל ישראלים, עם האוכל בא התיאבון, וכבר חושבים כמה שנים קדימה מה יהיה עם דור העתיד. אנחנו רוצים שיהיה פה אפשר לעשות בית ספר יסודי, בית ספר תיכון, תואר ראשון באוניברסיטה, תואר שני באוניברסיטה, דוקטורט, ולהשתלב כאן בתור מדענים. כל זה פה באזור שלנו, זה המטרה שלנו. הרעיון שדן לבנון דיבר עליו קודם, הוא בדיוק הרעיון שאנחנו מדברים עליו, של יצירת מערכת שלמה שגורמת לאנשים לחזור וללמוד מדעים, להיות גוף שמוביל בתחום המדעים. זה מתחיל מזה שאנחנו מחנכים את הילדים מגיל צעיר, מבית הספר היסודי ואפילו גני הילדים בחלק מהמקרים. יש התעניינות מאוד גדולה, יש עניין, יש אנשים, ילדים מרותקים, והם מנסים ובודקים, והם שואלים, וזה כמובן
אני מקווה שהם ימשיכו אחר כך למדע, ואחר כך יגיעו אלינו למכללת תל חי ולמדו אצלנו.